בן, איפה אתה? איפה אתה לעזאזל? עורר. What the fuck, איפה אני? אתה בגן עדן שלי, ואתה הולך לעבור לאחד מאיתנו. לא. מאיפה המוזיקה הזאת מופיעה? מה לעזאזל המוזיקה הזאת? למה אני שומע מוזיקה? מה קורה כאן? למה הפה שלי לא זז? יאללה, אספרסו תעלה על הענן שלי, אנחנו בורחים מהמקום הזה, תעלה כבר על הענן, אין לי כוח לחכות, כבר על הפאקינג הענן המטומטם הזה. בסדר, אני אעלה על הענן המטומטם הזה. אתה עולה לי ענן, אנחנו נוסעים ביחד מפה על הענן, בלי סיבה כלשהי. אני פוס אותך פעם הבאה, אספרסו. בלה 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 בלה.